אנחנו הולכים לעשות to do bomb בהסטטיק אין בנאל, to do bomb, הכל בסדר, to do bomb. אני חייב להגיד שזה סוג תנועות שהן לא פשוטות לי, ובגלל זה הבאתי את מעיין. אז מי שאוהב ריקודי שורות, זה סבב בשבילו. אני, יותר קשה לי הסוג תנועות, אבל אני אשתדל לעמוד בקצב. נכון? איך אנחנו מתחילים? יפה מאוד, מתחילים בהליכה במקום. אנחנו הולכים, 1, 2, 3, כמו חיילים, 5, 6, 7, החלף. 1, 3, 4, 5, 6, 7, החלף. פעמיים הדבר הזה קורה, ואז יש קטע מעבר, הרם ימין, הרם שמאל, ומכאן, אנחנו מתחילים לפני הרמה, מתחילים חזה, חזה, הרמה, הרמה, סיבוב בסגנון ברזילאי, בשני, שתי צעדות ציר, כשהאגן רודף, אחת ושתיים. ואז אנחנו מגיעים עם הפנים אל המוזיקה ומתחילים בעצם את ההתחלה, את החלק הראשון. משקל, משקל, 1, 2, 3. שמאל, ימין, 1, 2, 3. ועכשיו אותו דבר עם קפיצות. 1 ו-2, 1, 2, 3. שמאל, 2, שמאל, 2, 3. הרם יד, כוס יין ביד, צ'ה צ'ה צ'ה, זה עם סיכולים. שתי ידיים קדימה וצ'ה צ'ה צ'ה, שתי ידיים וצ'ה צ'ה צ'ה. ומכאן אנחנו מתחילים את הפזמון של to do bomb. מתחילים ברגל ימין בסיכול. נגיעה, נגיעה בשמאל, זה בסיכולים רגע. נגיעה אחת בימין, נגיעה בשמאל בסיכול. ועושים סיבוב ציר עם 1, 2, 3, 4. כמו שאתם רואים, משמאל נשארת במקום, וימין דוחפת אותנו תוך כדי סיבוב, עד שאנחנו מגיעים, וזה חוזר פעם שנייה, אבל ההפך. שמאל מתחילה עכשיו, ימין מתחילה, ממשיכה, ושמאל, 2, 3, 4, ואנחנו מגיעים עם החזית לפנים. החלק הבא, זה הולכים אחורה, 6 צעדים, נכון? הולכים אחורה, 1, 2, 3, 4, 5, 6. אין פה 8, תשימו לב, זה 6. מתחילים באלכסון ימינה. תודו, תודו, בום. זורקים כמו כדור לצד שמאל עם היד, והגוף מתהפך הצידה בנוגד. שמאל אותו דבר שמאלה, ושולחים את יד שמאל, וזורקים כדור. ימין פעם שלישית זורקים, אין לנו פעם רביעית, אנחנו הולכים אחורה, 1 ו-2, 1, זאת אומרת 3 פעמים בסך הכל, הולכים אחורה, שמאל, ימין, שמאל, ציר וציר, ואנחנו מוכנים לקטע האחרון, כשאנחנו עם הפנים שוב לקו המוזיקה. הקטע האחרון מושתת על קטע ברזילאי, הסמבה הידועה של הברזיל, וזה מתחיל עם צעדות סמבה, תוך כדי נסיגה לאחור. טקה-טקה-טם, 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 טקה-טקה-טם. כל הזמן הרגל הולכת אחורה בזמן שאנחנו עושים את הסמבה, אחורה בימין, אחורה בשמאל, אחורה בימין, אחורה בשמאל. ציר, 2, 3, 4, 3/4 סיבוב, והולכים אחורה, טקה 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 טקה, כשהידיים קדימה, וכל הרעיון, מי שיכול יכולה, זה הברזילאים, הרבה נוהגים לרקוד כשהם מזיזים את הרגליים במהירות, כל הגוף מבצע איזשהו שייק. עכשיו, מי שיכול לעשות את זה עם שייק גדול, שייק קטן, כל אחת עם השייק שלה, מזיזים את הטוסיק, ובדיוק אותו דבר חוזר פעם שנייה, אנחנו מפנים 1/4 סיבוב, ימינה והולכים אחורה. סמבה וסמבה וסמבה וסמבה. משקל 3/4 סיבוב ושייק, שייק, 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 שייק. פונים ימינה ומוכנים להתחלת הריקוד. דבר אחד יש לשים לב, כשהריקוד נרקד פעם שנייה, יש בו קטע מעבר של 4 ספירות, 8 ספירות, ושם אנחנו עושים את אותו קטע שפותח את הריקוד, שהוא גם כן מעבר, 1, 2, 3, 4, מותן ומותן,
וממשיך הריקוד כמו שהיה קודם בטודובום או בסמבה, אבל שימו לב שרק בפעם השנייה יש את הקטע המעבר הזה, תמצאו אותו במוזיקה ותבצעו אותו בהצלחה. חריף איתך כמו קייטיריניה קאצ'יניה, את לוקה בוא נסתום לכולם את הבוקה אם חשבת שאני מברזיל אז איך זה שאת כל הגוף צבע מוקה יד אחת עם הקוס באוויר לחיים סלוט, צ'ירס זו העיר שכדאי להכיר ואם כבר הכרתם תתחילו לשיר אוי תל אביב כמה הכל יפה לך לא סתם אומרים יגיע שמח לבב בטח הקצב גרם לך לבוא שתגידי שלא תני לי שנייה תקן לך אותו הגוף של הרבדה בטופדה יהיה פה אסון היא לא מצרפת אז תגידי לי את איך אכלת לי את הקורסון ההבדל בינך לכל היתר בלילות את חוגגת בסתר תל אביב ישראל ומעבר תודו בו, הכל בסדר אוי תל אביב כמה הכל יפה לך Isso não combina com você. Me dá um samba.